Naomi ורות. ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה אל שדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון. ויבואו שדה מואב, ויחיו שם. וימות אלימלך איש נעמי. ויקחו שני בניה נשים מואביות, ותהיינה להם לנשים. שם האחת עורפה, ושם השנית רות. וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. ותקום נעמי, ותצא מן המקום ההוא, ושתי חלותיה עמה. ותלכנה בדרך משדה מואב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה, שובנה, אישה לבית אמך. ותשק להן, ותישנה קולן, ותבכנה. ותאמרנה לה, כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שובנה בנותיי, לכנה, כי יצאה בי יד יהוה. ותישנה קולן, ותבכנה עוד. ותשק עורפה לנעמי. ותשוב אל בית אמה. ורות לא שבה מאת נעמי. ותאמר נעמי, הנה שבה עורפה אל עמה ואל אלוהיה. שובי אחריה. ותאמר רות, לא כי עמך עמי, ואלוהייך אלוהי. ותבונה שתיהן עד בית לחם. הקץ.